ספורט חדש ברמת יוחנן, גלישה. במבט ראשון זה נראה מאוד מסובך, אבל זה בעצם די פשוט. עולים על הגלשן, נעמדים ונופלים. אבל בשניות שבין העלייה לנפילה זה נראה ממש אולימפי. פשוט אדרנלין טהור, אתה לא חושב. דבקתי בחיידק. זה מחלת רוח. לזורקין יש מחלת רוח, מדבקת. חבר'ה, תגידו רק אני מרגיש את הרוח בשיער עכשיו, או שאתם מרגישים גם כן? אחרת, איך תסבירו את עשרות הצעירים שכבר נדבקו בחיידק הגלישה? התחלנו בחברת נוער, שעוד עוזי הרשה לנו לעלות על איזה גלשן אחד מאוד מסוים. איזה קילאווה אחת, גלשן פלטה, שטוח, ענק. ב-2007 חזרתי לקיבוץ, פתחתי את המועדון, הכל היה מאובק שם, העכברים אכלו כל מה שהיה. התחלנו מאפס, קניתי ציוד, כולם התגלחו על הציוד שלי. לאט לאט מתאספים סביב זורקין ערימה של חבר'ה, והוא משתף אותם ברזי הגלישה. לא היה ברור אם זה יותר לגלישה או יותר לשבת עם החבר'ה, לשתות בירה. וכשההתלהבות גואה, רעיון הקורס עולה על הפרק. החלטנו להרים את הכפפה והלכת עם זה. מיכאל, בבית ילדים, שאל אותנו אם אנחנו רוצים לגלוש בקורס גלישה ללמוד. לקחנו את כל החברת ילדים אל המאגר, והם המשיכו להגיע, והשנה שוב התחלנו עם היהודים. וזה הלך טוב מאוד, הם הגיעו לרמה מאוד גבוהה. אני אתן להם טיפים, אתן להם לשבור את הראש טיפה. אני פשוט מוקסם ממנו כל פעם מחדש. איך קוראים לכל חלק, איך מחברים את כולם ביחד כדי לבנות את המפרס. ואז נכנסים למים ומנסים לגלוש. איך עולים לרוח, יורדים לרוח, איך מסתובבים. שפר להם את המקומות שהם חלשים בהם, והם תוך שנייה מסתדרים. לאט לאט אתה מצליח גם לחזור, ואז להסתובב. אמר להם, חבר'ה, נגמרה ההכשרה שלכם, אני יורד לכנרת לגלוש, עכשיו זה הזמן שלי. מי שרוצה, יצטרף בשמחה. הכנרת בשביל החבר'ה פה זה בעצם המבחן נשע האמיתי. והחבר'ה מצטרפים. כל שישי, 15-20 נערים ונערים ברוחם, יורדים עם זורקין לכנרת. רוב יורד מאחורי הארבל, אתם רואים את הארבל שם? יורד משם, אבל יש פה קטע בחוף שהוא שם אינו אופ, סיבוב כזה ויוצאת מפה. אני חושב שזה מאוד מגבש אותם בתור קבוצה, נורא כיף לראות את זה. הספורט הזה חזק את הבן אדם מנטלית, כי כשאתה לבד באמצע הכנרת ואתה צריך לחזור, ואין לך לא את אבא ולא את אמא ולא את סבתא, זה רק אתה עכשיו. ואתה רואה שהם נהיים גברים. תמיד מעדיף שהם ייהנו ויהיה להם טוב, וככה אני יוצא מבסוט בסופו של דבר מהיום. אז זה נראה פשוט. עומדים על הגלשן, אוחזים במפרס ו... גלישת רוח דורשת המון רצון והתמדה. אתה מתרסק ואתה לא מצליח. לפעמים כל הזמן זה מתסכל. יום שישי, 19:00, אני מוצא את עצמך בחוף אחר. להגיע עוד לארוחת ערב. די קשה בהתחלה לראות כל מיני בחורות רזות כאלה טסות ואתה נלחם ומצ'תקמק. לא כולם מצליחים, כמו שאתה רואה. נעלם לנו גולש עכשיו, בלי להזכיר שמות, תומר. הנה הוא. אבל אז, כשאתה סוף סוף גולש... ויש רגעים ש... וואו. אתה גולש ואתה בפלנינג ורגליים ברגליות, מחובר לטרפז. תחושה מדהימה. זה כמו אורגזמה. מצוין שאני מצליח לגלוש, שאני מצליח להגיע למקום שאני רוצה.
אתה מרגיש את הרוח וזה... אי אפשר לתאר את זה במילים ממש. אתה נותן איזה צרכה כזאת, איזה וווו כזה טוב. אתה יכול ללכת בקיבוץ, פתאום יש מכת רוח ואתה מקבל ויברציות. מועדון רוח רמת יוחנן, תמונת מצב. מספר הגולשים הולך וגדל. הציוד נקנה משומש וכעת חסר. התקציב מצחיק. אני רואה את מה שנקרא. ציוד משומש שמשתמשים איתו פעם שנייה ושלישית הוא כבר מתבלה די מהר. ואז נשבר משהו, או צריך איזה משהו חדש. אז אין כסף לקנות וצריך חכות עד שנה הבאה. הרבה חלקים נשברים כי אנחנו עכשיו הרבה, ואין הרבה תקציב למועדון. צריכים פעם אחת לקנות ציוד טוב שנוכל לסמוך עליו. כי זה נגמר ממש מהר. וחבל שלא נוכל להמשיך ולגלוש. במועדון, להרים כל שנה קורס כזה. כל שנה עשרה חבר'ה. זה אווירה נפלאה. זה הפנינג, פשוט הפנינג. החבר'ה מגיעים עם טרקטור, עם אופניים, עם מה שאתה רוצה, באים, יושבים, מגיעים למשפחות, עושים לפעמים על האש, יש מוזיקה, הבנות מגיעות, מתחילות לעשות קריוקי. תענוג של דבר.